בדמוקרטיה הישראלית. אני חושבת שהוא מאוד שמח לשמוע, אני חושבת שזה חשוב לו, אני חושבת שאנחנו מעבירים היום מסר לא רק לנשיא, אנחנו מעבירים מסר לכל נבחרי הציבור, שלא משתלם להסיט ולא משתלם לפלג ולא מביא יותר בוחרים. רוב הבוחרים, רוב הציבור הישראלי הוא מתון והוא מעריך אמירות מתונות. זה לא אלקטורלי ולא פופולרי לתקוף ולהסיט ולפגוע בשורשים וביסודות של הדמוקרטיה הישראלית. אנחנו צריכים להיות ברחובות, אנחנו צריכים לשלוט ברחובות, והמחשבה שהייתה כאן הפגנה נגד נשיא המדינה לפני יום-יומיים, ואנחנו באנו לכאן ונתנו את הקונטרה, אותי אישית היא מאוד מאוד משמחת.